שלום, שלום, מרחבא. נמצא איתי האיש שאנחנו מאוד אוהבים לארח, יוסי לוי, לשעבר היועצו הקרוב של בנימין נתניהו, והיום מייעץ לו בעיקר לפרוש. כותב הספר רק ביבי. אה, שלום, שלום לך. היי, לוסי, תמיד כיף לחזור כל לכאן. קודם כל, כך, תמיד כיף שאתה נמצא פה. אתה יודע, אנחנו, אנחנו מדי פעם, איך אומרים, קרובות, אני אוהבת שזה קורה, אה, נפגשים, ואתה עושה לנו כזה סיכומון על התקופה. ומה אני אגיד לך, יש לך אין סיכו... אין לך הרבה זמן, היום. יש לך איזה 12 דקות לעשות לי סיכומון על תקופה שאיך נגיד, מאיפה מתחילים לסכם אותה בכלל? וואו, טוב. קודם כל נלך לפוליטיקה ולמחאה, כי זה העניין אני חושב כרגע. המחאה הצליחה הישג אדיר, ומנהלת קרב בלימה אדיר נגד כל היוזמות הדיקטטוריות. שנמצאות בקנה, <אח> המחאה מצליחה לשמור על כמות גדולה של אנשים ברחובות. כי אם זה היה 20 איש, אז זה היה חסר משמעות, גם אם זה היה 200 איש. הכמות המטורפת של האנשים, של מאות אלפים בכל רחבי הארץ, עושה את המחאה לאפקטיבית. היו לה שורה ארוכה של הישגים, כולל הבלימה של פיטורי גלנט, כולל היוזמות החקיקה. אבל אי אפשר לנצח. היא גם מצליחה להטריף את אה, אה, חברי הכנסת אה, ולהוציא אותם מדעתם, כמו שראינו בחשיפה אה, של חדשות 12, שבאים <laughs> ואומרים, אה, זה יותר מדי, הם לא יכולים להטריד אותנו ככה, אה, זה, אה, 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 אי אפשר אה, להמשיך אה, ככה. הם, אה, איך, מי אמר? אני לא זוכר כבר מישהו אמר שהם הותקפו על ידי סטיקר. על ידי מדבקה שזה, ומאז הם מזועזעים, ולא נרדמים בלילות, והם דורשים להכפיל את ההגנה סביבה. יאיר לפיד אמר את ההגנה. אז זו אמירה יפה בין הבודדות שלו בשנים האחרונות. תראי, הקרב בלימה, אני מכתיר אותו בהצלחה מלאה. אי אפשר לנצח מלחמה. שום מלחמה, רק עם קרב הגנה. חייבים... לעבור להתקפה, ואני חייב לא אפרט כאן מה צריך לעשות, אבל אי אפשר להסתפק רק בקרב בלימה, המחאה צריכה לצאת לתקיפה. עכשיו, יש כאן בעיה מאוד מאוד זה קשה. מה זה תקיפה? תסביר לי מה זה תקיפה. תראי, השאלה איך מגדירים את המטרה. בעיניי המטרה צריכה להיות הפלת הממשלה. בעיניי הבעיה היא לא בן גביר, ולא סמוטריץ', ולא יריב לוין. יש, הבעיה היא אדם אחד, ואת יודעת שדעתי לא השתנתה. אותו אדם... הוא שיצר את טלי גוטליב, ואת הסמוטריצ'ים, ואת הבן גבירים, ואת הרוטמנים, בן אדם אחד יצר אותם. הם יציר כפיו. ולכן, כשאני קורא כל פעם איזה פרשנויות, על המתיחות בין יריב לוין לבין, לבין נתניהו, ויריב לוין... סחרירים על גבי סחרירים על גבי סחרירים. מה שחרים. זה סחרירים? אבל כאילו, ריבונו של עולם, אתם, כאילו, אתם מכירים את ביבי כל כך הרבה שנים, ושוב, כדי להבין אותו צריך להבין דבר פשוט... אמרתי, אריאל שרון היה הגאון שזיהה את זה ראשון. יש יד ימין של ביבי ויש יד שמאל, ובכל יד הוא עושה דברים הפוכים. זה מאפשר לו מרחב תמרון אדיר. ומתי שיד שמאל נתקלת בקשיים, עוברים ליד ימין. ומתי שיד ימין נתקלת בקשיים, עוברים ליד שמאל. מה זה יד ימין ויד שמאל? לדוגמה, יד ימין מקדמת את יוזמות החקיקה ואת הקמת פלוגות השר של בן גביר, ויד שמאל אומרת, בואו נדבר, בואו נשב בבית הנשיא, בואו נגיע לפיוס, אנחנו <אז> עם אחד, אנחנו צריכים להגיע להסכמות ולהבנות. יד ימין אומרת, אבל אם לא יהיו הבנות, אז אנחנו נעשה את הדברים בלי הבנות והסכמות. נעשה את זה, אם את רוצה או אם את לא רוצה. כ ולא בכוח. זה בעצם מה שהם אומרים, בצורה גלויה. עכשיו, העניין הזה הוא, הוא, הוא מאוד מהותי. עכשיו, למחאה יש בעיה קשה. כי שני הכוכבים הגדולים בקבוצה הזו, שזה לפיד וגנץ, כל הציפייה מהם, שהם לא יפקיעו שער עצמי. אבל זה לא רק זה, יוסי. עכשיו, לא רק שמצפים מהם שלא יפקיעו שער עצמי, גם אנשי המחאה גם תוקפים אותם. וככה, איך אומרים, בחוסר משחק קבוצתי, לא מנצחים. לצורך העניין, המטרה, אם אתה אומר להפיל ממשלה, ככה לא מפילים ממשלה. כי מהצד השני, יש... חבירה של הרבה מאוד אינטרסים. יש קבוצה משיחית ששמה את הידיים שלה על ההגה ואומרת לעצמה, אין מצב שאני מפספסת את ההזדמנות ההיסטורית הזאת. יש את החרדים שכרגע יודעים שנתניהו תלוי בהם, והם אומרים, אנחנו יכולים לבקש כל מה שאנחנו רוצים ונקבל, כי נתניהו צריך אותנו. ויש את אנשי הליכוד, כמובן, שהם בכלל לא יוצאים כנגד נתניהו, כי אי אפשר לצאת כנגד נתניהו. אז בוא תגיד לי איך עם החבירה הזאת שכולם חוברים... למען מטרה אחת פה, יכולים להתנהל מהצד השני, שבאים ואומרים, לפיד וגנץ הם הבעיה שלנו, הרי זה לא עובד ככה. תראי, קודם כל, לפיד וגנץ לא ממלאים את תפקידם, נקודה. עכשיו, אני יכול לזכור לך במשך שעה וחצי מה הם היו צריכים לעשות והם לא עושים. אבל יוסי, זה מה יש. רגע, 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 רגע. אז זה מה יש, את לא יכולה לצפות לגיבוי ממני. אני כמחאה, את לא יכולה לצפות לגיבוי ממני אם את מתנהלת בחוסר עמוד שדרה, אם את לא משדרת נחישות, אם את לא כן, משדרת... כן, אבל אלה עכשיו... מנהיגי... כאי... הם לא מנהיגי המחאה, כי למחאה הם... יש את הם... המנהיגים שלה, אבל, אבל... אבל... אבל אלה כאילו מנהיגי האופציה, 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 האופציה. השנייה. האופוזיציה. ו... <coughs> <בתוך המחה ובתוך coughs> מאבק. ואמרתי לך, כשהציפייה שלך משני הכוכבים הגדולים שלך שרק לא יפקיעו שער עצמי, זה עצוב. עכשיו, אני אסביר לך את הראש של לפיד וגנץ. לפיד וגנץ אומרים, אנחנו מצד אחד, אנחנו אחראים. אני יושב ראש האופוזיציה, אני יושב ראש המחנה הממלכתי, אנחנו צריכים להתנהג בממלכתיות, יש לנו אחראים. אני צובר הרבה מנדטים, יש... אני עוקפת נתניהו לא, בסקרים. זה, זה, זה קשקוש, אבל תכף נגיע לקשקוש. עכשיו, אנחנו ממשיכים את השיחות בבית הנשיא, אבל אנחנו לא נתפשר על העקרונות שלנו. אנחנו רוצים אבל להציג את הצד השני שהוא פוצץ את השיחות. הנשיא הרי אמר שהוא יאשים, הוא לא יהסס להאשים את מי שהוא יראה אשם בפיצוץ השיחות. אז הם חושבים שהם מתוחכמים יותר מנתניהו. כלומר, אנחנו גם ננהל שיחות, נראה שאנחנו באים מרצון טוב, וגם בסוף נראה שנתניהו הוא זה שפוצץ את השיחות. רק יש בעיה קטנה, שהוא קצת יותר נכלולי מהם. טיפה, טיפה באיזה... שלוש ליגות מאה דקות. ולאו דווקא הרצוג כבר החליט אה, מי, מי אה, פוצץ את אה, השיחות. אה, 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 <laughs> יכול להיות. עכשיו, אה, אה, הסקרים זה קשקוש מקושקש. למה זה קשקוש מקושקש? קודם כל, השאלה ממי את מבקשת לעשות סקרים. אוקיי? השאלה מי, מי הסוקר שעושה את זה. ודבר שני, יש איזה בחירות בשנתיים הקרובות? את יודעת מתי יש בחירות? אני אשמח לדעת. סקרים עושים, כשיש ידוע מועד לבחירות. הסקרים האלה מביאים רייטינג, לכן עושים את הסקרים האלה, וזה בולשיט. הסקרים האלה לפעמים הם מוטים בכוונה, כמו, מה זה מוטים בכוונה? כמו מלכודת דבש לגנץ. תראה, ההתנהגות הממלכתית שלך מביאה אותך ל-82 מנדטים. למרות שאני יכולה להגיד לך שדווקא בי, אני ואתה ישבנו באולפנים שבהם דיברנו על הסקרים, ודיבה, ובוא נגיד שבשנים האחרונות הסקרים דווקא די... פוגעים את הלך, בהלך הרוח הציבורי. זה חסר חשיבות, אבל... נכון שזה חסר חשיבות, עכשיו. כי אין עכשיו כרגע בחירות. עכשיו, בסקרים, נתניהו זוכה בשלושה מנדטים, וגן זוכה בשמונים ושתיים מנדטים. אז מה? אז זה מה שאני אומרת. אז אבל... זה חסר חשיבות, אז, כי אוקיי, אין אז, בחירות, אז, בחירות כרגע. איזה בחירות, איך אתה יכול בכלל... שיהיה בחירות, ונתניהו ידע מה לעשות, אל תדאגי. אז אני שואלת אותך, איך אתה בכלל רואה בחירות באופק, גם אם לצורך העניין מסע עיקש כרגע של כל תנועת המחאה, איך אתה רואה בכלל... איזשהן בחירות באופק, שאנחנו מבינים שחבירת האינטרסים בין נתניהו שלא רוצה ללכת בגלל נתניהו והתיקים שלו, לבין החרדים, לבין המפלגות המשיחיות הימניות הקיצוניות, חברו למקום אחד שלא האמינו אי פעם בהיסטוריה של מדינת ישראל, שהם יחברו לאותו מקום עם כל כך הרבה כוח. נכון. נתניהו יצר את הקואליציה הזו בכוונת נכוון. עכשיו את שואלת אותי מה צריך לעשות, אני אגיד לך מה צריך לעשות. דיברת לדוגמה על החרדים. אני חושב שלתקוף את הציבור החרדי זו טעות גדולה מאוד. לא טעות גדולה, אלא גדולה מאוד. יחד עם זאת, צריך לתקוף כן את הנציגים שלהם בכנסת. ותכף אני אסביר למה. למה אני עושה את ההפרדה הזו? יש משבר אמון בין הציבור החרדי לבין הנבחרים שלו. הנבחרים שלו זה אריה דרעי, משה גפני וגולדקנופ. אלה שלושת הנציגים שלו כרגע בכנסת, והציבור החרדי, אני, יכול, אני אפתיע אותך, מרביתו מבין שמדובר באנשים שדואגים לעתידם, לעתיד משפחתם ולעתיד המקורבים שלהם, ודואגים לחלק שם ג'ובים, ובעצם דופקים אותם כשהם מחלקים להם תלושי מזון. כשאני מחלק לך תלושי מזון, לוסי, את תלויה בי, אני שומר על התלות הזאת. תתנהגי יפה, אני אתן לך עוד 500 שקל תלושי מזון. תתנהגי עוד יותר יפה, אני אתן לך 1,000 שקל, לא תתנהגי יפה, אני אוריד לך את התלושי מזון. כלומר, כל המשחקים האלה שהם שולטים בהם, תלושי מזון זה, זה דוגמה, זה יכול להיות בכל דבר אחר. זה מראה שהם לא באמת דואגים לציבור שלהם, הם לא רוצים שהם לתת להם חכה, הם רוצים לתת להם דגים, הם לא רוצים שילמדו לימודי ליבה, חכה זה לימודי ליבה, הם לא רוצים. זה בדיוק כמו שפעם הייתה הכנסייה, היא רצתה להשאיר את האנשים נבערים, למה? כי היא הבינה שידע זה כוח. כל הידע, כל ההשכלה אצלי, והציבור שלי הוא נבער, הרבה יותר קל לי לתמרן אותו. ללוש אותו, לשחק איתו, בדיוק, לשלוט בו, בדיוק מה שאמר. אז זה לגבי הציבור החרדי. את שואלת עכשיו לגבי בן גביר וסמוטריץ', לשיטתי, נורא כיף לתקוף את בן גביר וסמוטריץ', גם אני עושה את זה, זה כיף לא נורמלי. שרון אמר פעם, תחליטו, אתם רוצים ליהנות או לנצח? אז אם את רוצה ליהנות, תתקפי את בן גביר וסמוטריץ'. ההתקפות על בן גביר לא מביאות שום תועלת למחנה, רק מעצימות את בן גביר. בן גביר הוא דחליל שיצר בנימין נתניהו, לצרכיו, בדיוק כמו יריב לוין, בדיוק כמו שמחה רוטמן, ביום שהוא לא ירצה אותם, לא יצטרך אותם, לא יזדקק להם, יהיה לו גלגל אחר, רזרבי, כמו בני גנץ, הוא יזרוק אותם בהנאה רבה. הוא מאוד מאוד לא נהנה מההתנהלות שלהם. אתה עוד צופה שבני גנץ יעשה מהלך ויחבור לנתניהו? אני מתפלל שלא. אני מתפלל ומקווה שלא, אבל אני כבר למוד ניסיון. הרי היה אחד שנשבע שגם אם יעבירו אותו סדרת שבי, אני לא אצטרף לנתניהו. אמר את זה או לא אמר את זה? ישב באולפ Read my lips, גם אם יעבירו סדרת שבי, מה הוא עשה חודש אחרי זה? הצטרף לנתניהו. אני, אני לא רוצה לדבר על uh, מחנה מפלגת העבודה, על עמיר פרץ, על איציק שמולי, על שאר האנשים הנחושים, איך הם חברו אליו. כשהיית בטוחה שאין שום סיכוי שבעולם. אז, אז אני כבר לא פוסל uh, uh, שום אפשרות. אז, צר, אז צריך לחלק פה את, ה, את הקואליציה. הקואליציה מורכבת מהחרדים, אמרתי, שם צריך לתקוע <coughs> טריז בין הנבחרים לבין הציבור שלהם, כי יש שם סדק. יש את בן גביר וסמוטריץ', יש איזה בזבוז זמן לתקוף אותם, אבל זה סבבה, אבל זה רק מעצים את בן גביר. ויש את חברי הכנסת של הליכוד. עכשיו, חברי הכנסת של הליכוד הם לא מקשה אחת. יש כל מיני גוונים. עכשיו, התקפות על תל אביב ומאי גולן לא יביאו שום דבר. יש <topp> <avez> אנשים... כן, אבל התקוות שלך מאבי דיכטר, והתקוות שלך מניר ברקת, והתקוות שלך מיולי אדלשטיין, הן תקוות שווא. הם התבררו כתקוות שווא, כי הם לא אנשים שעשו מעשה. אגב, היחיד שעשה מעשה בסופו של דבר זה דווקא זה שלא ציפינו ממנו, זה דוד ביטן, שקם ומדבר בריש גלי. לא שאנחנו, אתה יודע, פתאום הפכנו את דוד ביטן ל... אתה יודע, יקיר וחף מכל פשע, <עד> אבל עדיין הבן אדם שהציג... שיש לו עמוד שדרה מסוים בליכוד, זה דוד ביטן שבא ואומר, חברים, ככה לא מתנהלים והפלתם אותנו. קודם כל, עם עובדות קשה לי להתווכח, ואת תצג כאן עובדות מוצקות. זה נכון. אבל זה רק אומר שהתקפות על ניר ברקת, על יולי אדלשטיין, או על אבי דיכטר, הן לא מספיק חזקות ואפקטיביות. עכשיו, למה אף חבר כנסת בליכוד לא מרים את הראש? 아, זה, לא דנים על זה בתקשורת, זה לב העניין. מה זה לב העניין? לב העניין זה השליטה של נתניהו בתקשורת. כשהוא אומר לנפתלי בנט בשיחה בארבע עיניים, אני אפעיל עליך את הכתב"מים שלי, למה הוא מתכוון? למה הוא מתכוון, לוסי? מה זה הכתב"מים שלו? מה זה תגידי הכתבאמים? לי. זה כיפת ברזל, מה זה? זה טילי חץ, מה זה? זה שרביט קסמים? הכתב"מים שלו זה אנשים שהוא שתל בתקשורת. עכשיו הוא עובד בזה קשה. זה לא בא לו כך, זה לא נוצר יש מאה... אתה רוצה להגיד לי שגם עכשיו, שנים. אחרי שיש לו את גלי ישראל, וגם יש לו את אה, אה, ערוץ 14, וגם יש לו עיתון, וגם יש לו עוד עיתון, וגם יש לו הרבה oh, wow. מאוד, אה, בוא נגיד, שלוחות בערוצים המרכזיים, אתה רוצה להגיד לי שגם עכשיו הוא עדיין מתעסק? בוודאי, <תקשורת> איזו שאלה. בתקשורת? אני, אני אתן לך רק דוגמה, ולא ניכנס לגלי צה"ל, מסיבות שלא יהיה לך ניגוד עניינים פה, אבל מפקדי גלי צה"ל בעשור האחרון, כולם מונו על ידי נתניהו ומשפחתו, ולא על ידי שרי הביטחון. הנה, אני אומר את זה בצורה גלויה, אף אחד לא אמר את זה. אף אחד לא אמר את זה. הפרשנים הפוליטיים אומרים, גלנט מינה את... ממלא מקום, מפקד גלי צהל. גם זה מה של מפקד גלי צהל אחד. אמר אתמול. אה, אה, גלנט לא מינה אף אחד. בגלי צהל, נתניהו, התקשורת יותר חשובה לו מכל דבר אחר. עכשיו הוא עובד בזה. עכשיו האנשים האלה שהוא שותל בתקשורת בכל הערוצים, כולל ערוץ 11, כולל ערוץ 12, ערוץ 13 נחלשה מעט האחיזה שלו שם, לא נדון בזה עכשיו. האנשים האלה הם לא אנשי ימין. הם לא אנשים אידיאולוגיים, זה המסווה. אלה אנשים שמחויבים לנתניהו ולמשפחתו. אם נתניהו יגיד להם שעכשיו שבת, הם יגידו נכון, עכשיו שבת. זה הכלל למינוי, זה המבחן. עכשיו אני שואל אותך, לוסי, איזה יום היום? איזה יום היום? ראשון. אין סיכוי שאני אקבל אותך. אני אמרתי שהיום יום שבת. נמצא מועמדת אחרת. כלומר, הם צריכים לדקלם בדיוק את מה שנאמר להם. עכשיו, זה לא אנשים טיפשים. האנשים, חלק מהשופרות הם לא חכמים גדולים, זה נכון, וגם לא כל כך רהוטים, זה גם נכון. אבל הרוב הם אופורטוניסטים, הם מבינים שהפרנסה שלהם, שהמעמד שלהם, שהכסף, הכבוד והכוח באים מנתניהו ומשפחתו, וברגע שיסור <coughs> חינם, לא יהיה לא כסף, לא כבוד ולא כוח. אתה יודע שיש מצב שיקבלו אותי אולי אה, אה, להיות אה, חלק מהדוברים. כי בכל זאת, הרעיון הזה הוקלט בראשון, ואנחנו משדרים אותו ביום שני. אני מאחל לך, כי חשוב שישמעו דעות עצמאיות בתקשורת. תקשיבי, יש דבר אחד שהעיתונאים, ובזה, אם את תרצי לסיים, או שאם יש לנו זמן, נמשיך, הם שכחו או שהם לא יודעים. כל עיתונאי במדינת ישראל חייב לראות את הסרט, The Post, אוקיי? על הסיפור בין בניו יורק טיימס ולוושינגטון פוסט, על הסיפור של ווטרגייט. תקשורת נועדה לשרת את הנשלטים ולא את השולטים. תקשורת נועדה לשרת את הנשלטים ולא את השולטים. צריך לחזור על זה, לכתוב את זה בכל אולפן טלוויזיה, בכל תחנת רדיו, בכל עיתון. זו המטרה של התקשורת, ולשם כך הם עצמם. אתה יודע שזה כבר לא ככה מזמן, בטח לא אצל הרבה מאוד מהשותפים והקולגות שלנו, לצערנו. יוסי לוי, תמיד תענוג. היוני, תודה רבה. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטיה והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. כן, כן, אנחנו פה, ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק, ממשיכים על המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של דעות. גם אם זה ראשון, גם אם זה שני, גם אם זה שלישי, גם אם זה הוקלט בראשון, אנחנו עדיין מודעים למקום שבו אנחנו נמצאים, ולשעה, ולמקום. עד הפעם הבאה, זה